אנחנו רוצים לשוחח עם עורך הדין גיל גן מור מהאגודה לזכויות האזרח. ערב טוב לך. טוב. אז בעצם מה שעושות ועדות הקבלה, סלקציה. אין מילה אחרת לומר את זה, אי אפשר לכבס את זה. בוודאי, זה סלקציה. לשמה, מדובר פה ביישובים שהם מוקמים על קרקעות המדינה, כל הרחבות הללו זה מגרשים שהמדינה משווקת, קרקעות שאמורות לשרת אותי ואותך ואת כולנו, ובעצם אותם יישובים רוצים על ידי מוסד ועדות הקבלה לעשות סלקציה, לבחור מי יהיו השכנים שלהם, לקבל איזושהי זכות יתר שאין לאף אחד במדינת ישראל. אבל למה לא אם המדינה נתנה לזה הכשר? המדינה נתנה לזה הכשר בעבר ובחקיקת חוק ועדות הקבלה שאנחנו באגודה לזכויות האזרח מתנגדים לו נחרצות כי הוא עדיין מאפשר את מוסד ועדות הקבלה במאות יישובים ברחבי הארץ החליטו שזה יהיה רק בגליל ובנגב ובאזור של מטה יהודה, אזור המרכז, לא יהיה ניתן לקיים את ועדות הקבלה. אנחנו כמובן חושבים שצריך לבטל את המוסד הבעייתי הזה בכל הארץ עכשיו זה נאכף, במקומות שכן בוטל זה נאכף. זאת אומרת, הכתב שלנו, אחמד אבו סווייז, שהוא בדואי בעוונותיו הגדולים, ניסה להתקבל uh, בנגב ליישוב גבעות uh, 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 בדרום, לא התקבל, כי הוא בדואי, והאמת, אני הייתי שמחה אם הוא היה שכן שלי, אבל הוא יוכל עכשיו להתקבל uh, במועצות האזוריות שבוטל? איפה שהחוק לא חל, זאת אומרת בכל היישובים הקהילתיים ושכונות ההרחבה במרכז הארץ, אפשר היום יהיה לקנות מגרש במכרז של מינהל מקרקעי ישראל בלי צורך לעבור ועדת קבלה. לידיעתכם זה נאכף? אנחנו חושבים שזה עדיין אה, אה, די חדש ולכן אין לנו עדיין אה, פרמטרים לדעת האם זה באמת נאכף או לא אבל אם מישהו הולך ליישוב שהוא לא בנגב ובגליל ואומרים לו שהוא צריך לעבור ועדת קבלה הוא בהחלט מוזמן לפנות לאגודה לזכויות האזרח הדבר הזה הוא בניגוד לחוק. עכשיו מה, מה הנזק שזה בעצם מייצר? תראי, ועדות הקבלה בעצם מקבלות סמכות מאוד מאוד רחבה למיין ולסנן אנשים על ידי קריטריונים עמומים ורחבים, כמו למשל התאמה לחיים בקהילה, או התאמה למרקם חברתי-תרבותי. ודרך הקריטריונים האלה... שגם פדופילים יכולים להתאים לקהילה, להשת... להשתלבות בקהילה, אתה יודע, בחלק מה... דברים שהם עושים. כן, זה תמיד לוקחים לא את הדוגמאות הקיצוניות, אבל בסופו של דבר מי שנדחה מהיישובים הללו זה אה, ערבים, כמו ששמענו בכתבה, אה, לפעמים זה חרדים, הרבה פעמים אנשים עם מוגבלויות, אפילו אנשים מבוגרים שלא רוצים אותם, נשים חד הוריות, זוגות של הומואים ולסביות, והדבר הזה חוזר על עצמו ויש לנו היסטוריה ארוכה מאוד של אה, טיפול בנושא של ועדות הקבלה, זה מנגנון שהוא אה, מנגנון סלקציה, גם אנשים מהשורה שחושבים, שמנסים אה, להתקבל בעצם עוברים איזשהו מסלול מאוד משפיל, הם צריכים ללכת למכוני מיון, הם צריכים אה, לעבור חקירה פולשנית, והרבה פעמים השרירות בדבר הזה היא נוראית, ואנשים נדחים בלי שאפילו הם מקבלים איזשהו נימוק. ואיפה איפ זה עומד עכשיו מבחינה משפטית? עכשיו הוא, אה, הוגש בג"ץ. יש עתירות ש... שהגשנו, האגודה אה, לזכות האזרח וארגונים אחרים, לבג"ץ נגד בכלל החוקתיות mm -hmm. של חוק ועדות הקבלה, והדרישה שלנו היא לבטל אותו ולהפסיק את מוסד ועדות הקבלה ביישובים הללו. העתירה הזאת היא החדשה שעליה כן. דיברתם, זו עתירה נוספת. שתצטרכו להתמודד איתה. שנצטרך להתמודד איתה. גיל, אנחנו לא צד בה, אבל... תודה רבה על השיחה הזאת. תודה רבה.